לפני שתיפרד החבילה וכל חבר ילך לדרכו, אנו הולכים כולנו יחדיו אנו, בוגרי מחזור נ"ב בבית הספר התיכון על שם רנה קסן, מציינים הערב יחד עם הורינו ומורינו את סיומן של 13 שנות לימוד במערכת החינוך. בואו נתחיל עם לגמור בחוץ, כי זה באמת השיטה. שתי סיבות למה השיטה הזו אינה יעילה. יכול להיות שהגבר הוא יפספס. זה כאילו סוף כזה, ואחר כך אתה לא יודע מתי תראה את כל החבר'ה האלה עוד פעם.